מדינת ישראל נמצאת במלחמה קשה, עקובה מדם. בכל יום הולכים לעולמם כ-40 איש ואישה, והמספרים לצערנו צפויים לעלות. למעשה אנחנו במקום הראשון בעולם בתחלואה באומיקרון. אבל המפקדים במלחמה הזאת לא מקבלים כלים, למנהיגי המדינה אין אסטרטגיה, ואם נמשיך את דימוי המלחמה, נדמה שהאסטרטגיה כרגע היא שהחיילים ימשיכו ליפול בחזית, העיקר שהעסקים יהיו פתוחים כרגיל. מרכז המחקר והמידע של אמן מתריע שהתמותה מקורונה מזנקת, בתי החולים מפסיקים לקבל חולים, הם נשלחים הביתה, אבל הרופאים בשטח אין כלי נשק. אי אפשר לעשות הגבלות, כי אין גיבוי תקציבי מהאוצר. אי אפשר לעשות מתווה כיתה ירוקה, כי אין בדיקות אנטיגן, ומבצע חיסון הילדים בבתי הספר נכשל. אי אפשר לעשות הגבלות על טיסות, כי משרד התיירות מתנגד. התקנים הנוספים שניתנו עם הקורונה לבתי החולים נלקחו מהם. שרים בקבינט הקורונה לא מופיעים לדיונים. ככה לא מנהלים מלחמה, ככה נכנעים בקרב. ברור שאיש לא חושב שיש פתרונות קסם, אף אחד לא חושב שאפשר למגר מגפה בשלושה שבועות, בעצם היה אחד שפעם חשב שהוא ידע, אבל עכשיו הוא לא מצליח להוביל מדיניות. אגב, פעם הוא היה מאוד מזועזע, לא רק ממתים, אפילו מתופעות לוואי ארוכות טווח בעקבות הקורונה. עכשיו תדמיינו שרק 1% מהילדים הנדבקים יסחבו סימפטומים או בעיות ארוכות טווח בדרגות כאלה או אחרות. ונניח אנחנו מדברים על מיליון נדבקים, אנחנו מדברים על 10,000 ילדים שעלולים במצב כזה לסחוב נזקים לכל החיים. בפריון אנחנו לא יודעים, רואה חובה פשוט להגיד את האמת. במצב הזה זה פשוט טירוף, זה לא הגיוני, זה חוסר אחריות. אגב, היום אנחנו יודעים שאחוזי הילדים שסובלים מתופעות של פוסט-קורונה הוא כפול ממה שאמר בנט. אבל גם אנחנו אשמים. אחרי שנתיים גם הציבור נשחק. הרגע שלנו קהה. אתם יודעים מה? תארו לעצמכם שהנפטרים לא היו אנשים מבוגרים או אנשים חולים. תארו לעצמכם שחלילה, חלילה, היה מדובר בחיילים, לא עלינו. כמה היינו מזדעזעים אז? תארו לעצמכם, רק כדי שכולנו נבין שכל אדם הוא עולם ומלואו, גם אם הוא מבוגר וגם אם הוא חולה. אולי אז, כשאנחנו האזרחים נהיה מזועזעים מהמצב, גם הממשלה תבין.